זאת סוסטה מיוחדת מהדגם הראשון של הפס הייצור הראשון. הפנים שלו זה פנים עגולות עם שיני קריש. אפשר להגיד זה פרצוף צוחק ובוכה, זה משהו מיוחד כזה. כמה סוסיתות יש לך? עוד שתיים, שלושה. שתיים או שלושה? זה הרביעי. זה נוסטלגיה של פעם, כמו שאומרים. אני כל סוף שבוע לקדע אותו, לנסוע, לטייל ולחזור. זה האובי שלי וזה הכיף שלי. זוהי סוסיתה, המכונית הישראלית המיוצרת במפעלי אוטוקארס בחיפה. סוסיתה בעלת המבנה האיתן, המותאם לצורכי הארץ, הוכיחה עצמה בכל התנאים והדרכים, אף בארצות הברית, ארץ המכוניות. סוסיתה, מותג ישראלי של שנות ה-60, הפך לאחד מהסמלים הישראלים, כמעט כמו הפלאפל. יש לנו מועדון חברים שאני יזמתי. במועדון הסוסיתה יש קרוב לאיזה 60-70 חברים, אבל נוסעות במדינת ישראל סוסיתות קרוב לבין 40 ל-50. אבל סוסיתה היא לא רק סמל החלום הישראלי, אלא הצצה למערכת יחסים מורכבת של הון ושלטון במדינה הצעירה. כך עולה מהסרט סוסיתה שהוקרן בפסטיבל חיפה האחרון. לדעתי הסוסיתה מספרת סיפור רחב על ישראליות. בסוף זה הכל אינטרסים. בסוף זה יד רוחצת יד. בסוף דברים גדולים יכולים ליפול על כל מיני קומבינות. נפגשנו את הגברת הזקנה עם דור העתיד במעבדה לחדשנות בתל אביב. איזה יופי. תכירו את חסיה ירושלמי. זה קטע. ביתו של יצחק שובינסקי, הוגה ויזם הסוסיתה. איך מדליקים פה? רגע, לפנטל. זהו. לאיפה את רוצה לנסוע? לאילת וחזרה. את יכולה לנסוע חופשי. אפשר לנסוע עם זה לאילת? אוטו? כן. כמו מהפס ייצור אצלכם שהיה. זה הדגם הראשון שהיחידה בעולם שנשארה. מפעל קייזר פרייזר בחיפה נחנך חגיגית על ידי ראש הממשלה מר דוד בן גוריון. בטקס שהתקיים אמר ראש הממשלה כי זוהי רק התחלה. נלמד לא רק להרכיב חלקי מכוניות, אלא אף לייצר את החלקים מראשיתם ועד סופם. מדינת ישראל הצעירה כל כך רצתה מכונית ישראלית כחול לבן. אנחנו מייצרים בארץ דברים הרבה יותר מורכבים. היום כבר מדברים על זה שאנחנו מייצרים אווירונים. האם אוטו קטן יותר מסובך מאשר אווירון? וכאן נכנס לתמונה הסוחר חיפאי, יצחק שובינסקי, שחלם בגדול. זה התחיל מאיזה משהו טיפשי שהוא הלך לקנות איזה מכונית שלושה גלגלים של בשביל להוביל עינות. ועלה לו הרעיון הזה שאפשר בעצם ליצור מכונית. שובינסקי בעזרת מימון ממשלתי הקים מפעל לייצור מכוניות בטירת הכרמל. מפעל חדש בשם אוטוקארס החל מייצר מרכבי מכוניות מחומר פלסטי משוריין בסיבי זכוכית. החומר הוא חזק מפלדה, קל, מבודד, כמעט בלתי שביר. תיקונים נעשים בו בפשטות ובזול. הוא היה זקוק לעובדים, המדינה רצתה עבודה לעולים החדשים. מי שבנה את המרכבים לסוסיתות היו פועלים פשוטים, שירבבו חומרים בתוך סירי לילה. כל הייצור של המרכב הייתה עבודת יד. הוא היה איש יחסי ציבור מאוד מתוחכם, עם ראייה שצריך שם ישראלי למכונית הישראלית, ואז הוא עשה תחרות. פרסמו מודעה בעיתון, הגיעו מלא מלא הצעות, אפילו אנחנו היינו מעורבים בזה, ואז בחרנו את השם הזה. המכונית, שהיא בעלת 5 מושבים, תוכננה במיוחד לצורכי הארץ, והיא נועדה להיות המכונית העממית לתושבי המדינה. מכונית עממית שכל פועל בישראל יכול שתהיה לו מכונית. כאשר הלכתי לקנות את הסוסיתה, אמרו לי חברים, לא תוכל לנסוע לנגב, הגמלים יאכלו אותה. עברו 27 שנים, אני נסעתי כמה פעמים לאילת, נוסע להרי הגליל, והגמלים לא אכלו אותה, והמכוניות של החברים הם כבר מזמן במגרש הגרוטאות. המכונית הזו היא מאוד פשוטה. בעצם אם נוגעים בה, היא יכולה להישבר, זה פיברגלס. עכשיו פה בפנים נראה שהדבר המרכזי שיש פה זה באמת הרדיו ולוח שעונים אחד שמראה על קילומטראז'. זהו. מפה לשם היו תקלות. היינו עושים חורים ברצפה. עכשיו,
זה לא תעשה בפח. בחורף, אנשים היו עוברים בשלולית. ואז זה היה מתיז. המתכננים של המפעל התחילו לחשוב איך למנוע את המים. ואם הם מפריעים לך, תמצא דרך להוציא אותם. אבי וייסבלי, יוצר דוקומנטרי שהקדיש את השנתיים האחרונות לחקר סיפור עלייתה ונפילתה של הסוסיתא ושל תעשיית הרכב הישראלי. היא זכתה ליוקרה כי אנשי צבא נסעו בה. נכון, כל הקצינים שיצאו הביתה בסופי שבוע או בחגים קיבלו מכונית. אנשים הסתכלו על קצינים שנסעו בסוסיתא ואמרו, אם אין נסעים בסוסיתא, גם אני רוצה סוסיתא. ושובינסקי הייתה דלת פסוחה במשרדי הממשלה. הוא מכר מאות מכוניות בכל שנה לצבא, ניסה לשווק את הפיתוח הישראלי בארצות הברית, ואפילו בנה מכונית ספורט, סברה. ואז החלה נפילה. לטענתו, שר האוצר ספיר, מי שתמך בה בראשית דרכו, כעת לחץ עליו לקנות מפעל מכוניות כושל. היו לחצים, אני הייתי אחד המתנגדים החריפים ביותר לרכישה, מפני שלא ראיתי כל צורך במפעל נוסף, וגם לא היו לנו אמצעים לשלם. ספיר ממש הכריח אותו, כלומר, תקבל הלוואה מהמדינה, העריכו את השווי של המפעל הרבה יותר ממה שזה היה, פי שלוש אולי. הוא קיבל אמנם הלוואה, אבל הלוואה צריכים להחזיר. שובינסקי טען באוזני מקורביו כי מצבו הכספי הדחוק גרם לו להפר הבטחה לאיש עסקים חזק במשק, וזה הבטיח לנקום. ואז התחילו כל הכתבות ואמרו שהם מאשימים אותו בשוחד, ושהם מאשימים אותו שהוא מעביר כסף לחול, שהוא לא מעביר את כל הכסף שהוא מקבל. אנחנו לא שיחדנו ולא יודעים על אף מקרה שבאמצעי הנחה שיחדנו. אז מנהל תקין היה גם, טוב, בוא תעזור לנו ואנחנו נעזור לך, ואי אפשר היה לנהל עסק גדול מבלי שהיית צריך באמת לדעת לתת תמורה הולמת לאנשים המתאימים. זה התגבש וזה התגלגל לתביעה. היו שם אולי איזה 13 סעיפים. הוא זוכה על הכל. מי ששילם את המחיר הכי כבד זה שבאמת אלפי פועלים פוטרו. ואנשים שעבדו בטירת הכרמל בתעשיית המכוניות הם אלה שבסוף מצאו את עצמם בלי עבודה. לולי שובינסקי, שהוא ודאי איננו בין למד ואף צדיקים, אולי העניין היה נגמר אחר. הסוסיתא והכרמל, שהיו מוכרות היטב בכבישי הארץ, לא ייוצרו עוד. גם טעמו של הנהג הישראלי השתנה, הוא אינו להוט לקנות מכונית שמרכבה עשוי מפיברגלס. כיום מפסיד המפעל על כל מכונית העוזבת את קו הייצור כ-25,000 שקלים. שובינסקי קילה את כספו במשפט מתמשך. בגיל 69, כשהוא מרושש ומנודה, סיים את חייו במהלך נהיגה במכונית, שקיבל התקף לב, מסלול התנגשות שיש בו אולי מן הסמליות. מדינת ישראל של ימים תתהדר בפיתוח ובייצור כיפת ברזל וטנק המרכבה, נפרדה בשלב זה מהחלום לייצר מכונית ישראלית. אני חושב שקודם כל עברנו דרך מאשליה למעשה. זהו, לכאורה מכונית ישראלית, אבל סוסיתא שנת 1960 היא לא מכונית ישראלית. זו לא מכונית ישראלית, אבל יש בה כל כך הרבה טכנולוגיה ישראלית ייחודית ומדהימה שתעשה את דרכה לכל מכונית שהיא תוך שנים ספורות. אבל דור דור וחלומותיו, מאבד את החדשנות הזאת שממוקמת בתל אביב, שקועה בפיתוח טכנולוגיות מתקדמות לכלי הרכב של העתיד. Israel is unique. We have an innovation lab in three countries, in USA and in China and in Israel. And why Israel? Because it's a small country, but the startup activity is very, very active in Israel and very successful. So we have to be here. זה רכב אגדי, הוא חלק מההיסטוריה שלנו, ולראות אותה ליד הטכנולוגיות שמפתחות היום חברות ישראליות שהולכות להתאמה ברכבי העתיד, זה באמת מחזה מרגש. כשיש כאלה מכוניות חדשניות, אז למה אתה עוד אוסף את המכוניות הישנות האלה? זה גרוטאות. אני אוהב לנסוע עם אוטו, שזה כיף לשמוע את המנוע והצליל של המנוע. בואי, בבקשה. מה שאני אעשה איתך? כן, בואי, נעשה סירות ביחד, בואי. רק בזהירות את הדלת, בעדינות, כי המשקופים מעץ. סוסיתא לא שרדה במבחן הזמן, אבל אלפי ישראלים בשנות ה-60 וה-70 זכו לנהוג במכונית ישראלית. לא נוחה, אבל זולה.
ותודו שיש בקווים הפשוטים האלה גם חן, ובעיקר געגוע, לאותם חלומות שקדמו לקומבינות. יש ערך כספי למכוניות האלה היום? אני לא יודע. לא שאלתי אף פעם על האוטו הזה. אבל לא קונים בכסף. נותנים לך פרארי מדובאי מול עוד מכונית של סוסיטה. מה אתה לוקח? את הסוסיטה.